אבל לא, הסינים גרו פה. מה? הנה, אתם רואים שזה סגנון של סינים? זה ככה זה נראה בית של סינים. כן. מראה מה יש פה למטה. זה כניסה נפרדת. אתם רואים, הם עשו פה כמו דירה כזאת, שפה באים. אתם רואים? אתם רואים ככה? כמו שלנו. פה באים. מראה את החצר. כן, בדיוק. אז אם נקנה את זה, אפשר לשים פה עוד דייר שישלם עוד כסף. אפשר ללכת מכאן לבית. כן, בוא נראה. זה המרפסת. אוי? צהוב, לבן. אוי, מעניין. אבא צהוב, אבא זו ככה. אני אקח לוק, דונט סא? יס, אבסולוטלי. תנקס. וואו, זה מסריח. וואו. אז למה מסריח? יש פה ריח של עובש. ממש בדלת הזאת. אבא פה. אולי זה haunted house. אולי. אולי יש מישהו באחורה שלא רואים. אבל לא ראינו שעה ונלך עוד פעם לבעלה. מה זה הגרז? מה זה? מה זה היה כאן? זה גרז. זה גרז. אבל מה היה כאן? זה לא טוב. זה לא הכבישים. בואו, תמשיך, תמשיך. הכבישים, איפה? וואי, נכון, הכבישים, נכון? וואי, איזה מכביש. שם פרצילה. וואו. כן, איפה? בית השני. שזה? מה זה? וואו, זה יפה, יש לו גידה שנייה. וואו. תראו שירותים. תראו איזה שירותים יפים. מישהו רוצה לשבת פה? אתם רואים איך נראים חיידקים וג'וקים? שלנו יותר יפה? גם שלנו הפעם נראה ככה. תראו את הדלת איזה יפה זזה. What? Do you mind signing in for me? Yeah, I will. Okay. Thank you. Thank you.